חברי וחברות התנועה לאיכות השלטון, חברי הוועד המנהל של התנועה ושל המכללה לאיכות השלטון, חברי הנהלה, חברי צוות, גם של התנועה וגם של המכללה, חברי נשיאות, אבירות ואבירים, אורחים יקרים, ערב טוב מכובדיי כולם. נרגש אני היום ביום חגינו, נרגש אין מעצם המעמד המיוחד המסכם תקופה, גם שהשנה לאור צוק העיתים והמזומנים, האירוע לא בקיצריה, עדיין מרגש מאוד, אין מכיוון שזהו סיכום של תקופה בחייה של התנועה, ואין מכיוון שזהו סיכום של תקופה בחיי אני, למעשה כמחצית מחיי ובפועל כל חיי הבוגרים, עסקתי בעשייה סביב התנועה, כמו גם נוכח העובדה, כי למרות חלוף השנים אנחנו עדיין רלוונטיים יותר מתמיד, אנחנו מתחדשים, אנחנו מתקפים את החזון, אנחנו שואטים ושואפים להקים בזמן הקרוב בנוסף לתנועה ולמכללה לאיכות השלטון, גם את המכון לאיכות השלטון. בקיצור, אנחנו ממציאים את עצמנו כל יום מחדש. מורי ורבי הנשיא בדימוס, כבוד השופט אהרון ברק, נוהג היה לכתוב בתחילת פסקי דין ארוכים, במיוחד שכתב, כי זמן קצר היה בידו ולכן נאלץ להאריך בכתיבתו. את עלי הערב בעץ ענק זה, ואקדים לומר ואתנצל מראש, כי אעריך מעט בדבריי בערב זה, הן בגלל הזמן הקצר שהיה בידי, והן ובעיקר בגלל המעמד המיוחד, ועל כך עמכם הסליחה. הנה אפלה ופלא עברו חלפו להם ביעף 25 שנה, וחוגגים אנו השנה מלבד את יום איכות השלטון ומלבד את יום ההולדת שלנו, חוגגים אנו גם חצי יובל להיווסדנו. בהחלט אירוע מכונן הן של התנועה והן של החברה האזרחית בישראל. לו היו אומרים לי לפני 25 שנה, באותו יום חורף ירושלמי מר ונמהר, כי ההפגנת היחיד אליה יצאתי בגפי אל מול בית הנשיא בירושלים למחות כנגד התרגיל המסריח, שאגב, ההפגנה הראשונה בחיי בה השתתפתי, קל וחומר הראשונה שאותה ארגנתי, שההפגנה הזאת תהיה כל כך מוצלחת וכל כך ארוכה, רוב הסיכויים שהייתי נשאר בבית. ואם הייתי נשאר בבית, אז הייתי נשאר במשרד עורכי הדין שבו התמחיתי, ואם הייתי נשאר באותו משרד שבו התמחיתי, הייתי בטח נוסע לארצות הברית לעשות דוקטורט במשפטים, ואם הייתי נוסע לעשות דוקטורט במשפטים בארצות הברית, אז חיי היו יותר שלווים ויותר נוחים ויותר שקטים, ואולי גם יותר מתגמלים. אבל חשוב מכך, אני חושב שחייהם של הרבה אנשים בארץ היו חיים, איך לומר, היו חיים הרבה יותר מאושרים ומאושרים, אבל כידוע לכם, גבירותיי ורבותיי, לגורל יש תוכניות משלו, ולכן אנחנו נמצאים כאן הערב. 25 שנה, רבותיי, זהו כאמור פרק זמן ארוך בכל אמת מידה ובכל פרמטר. זהו זמן ארוך בכלל בחייו של אדם, זהו זמן ופרק זמן ארוך מאוד כאשר מדובר בחייו של ארגון, ולמעשה זהו פרק זמן שהוא בבחינת נס רפואי ממש, כאשר מדובר בארגון ששייך למגזר השלישי, שתוחלת החיים הממוצעת של ארגונים מן הזן הזה היא כשנתיים שלוש. אייזיק ניוטון, שאחז בגישה האובייקטיבית, ראה בזמן מימד מציאותי מוחלט. משמע שהזמן הוא תכונה של נתונים המוגדרת בהתאם למדד מוחלט חד-חד ערכי הקיים בפועל מעצם קיומה של המציאות. לעומתו, פרופסור לייבניץ, שאחז בגישה הסובייקטיבית לגבי הזמן, טען שהזמן הוא יכולת להבחין בשינויים ולחוות אותם, ואין לו משמעות בזכות עצמו. גישה שלמעשה מבטלת את הזמן כמושג מוחלט. לדידינו בתנועה לאיכות השלטון, חוויית הזמן היא גם וגם, גם אובייקטיבית וגם סובייקטיבית, גם מבית מדרשו של ניוטון וגם מבית מדרשו של לייבניץ. היא ניוטונית כי 24/7 במשך 25 שנה, שהם 9,125 יום וליל, עמדנו שעה-שעה, דקה-דקה על המשמר ככלב השמירה של הדמוקרטיה, לא עצמנו עין, לא נרדמנו, לא הכשנו ולא נדמנו, נהפוכו, נאבקנו, נלחמנו, הסתערנו, שינסנו מותן, פעמים ניצחנו, פעמים אחרות כדרכו ומנהגו של עולם הפסדנו, אבל לעולם, לעולם לא ויתרנו, לא נכנענו, לעולם לא הפסקנו לחלום,
על מדינה יהודית ודמוקרטית המקדשת את שלטון החוק, השקיפות, המנהל הציבורי התקין, ההגינות, היושרה וניקיון הכפיים. לעולם לא חדלנו לדרוש מנהיגות ראויה, ממלכתית, צנועה והגונה, המשומשת מודל לחיקוי ומהווה מודל של דוגמה אישית, בבחינת ממני תראו וכן תעשו. על זה ועל אותו משקל נהג לומר סר וינסטון צ'רצ'יל, שכל הדברים הגדולים הם פשוטים במהותם, ורבים מהם ניתנים לביטוי במילה אחת, כמו חופש, צדק, כבוד, חובה, רחמים ותקווה. ואני חושב שהדברים שלו נכונים גם שבעתיים כשמדובר באיכות שלטון. לייבניצית, מפני שמעבר לעובדה שהשינים האלה והזמן הזה היו מבחינתנו הנצח בהתקדמותו, גם למדנו בזמן הזה לחוות את השינויים, הן בהוויה היומיומית במדינת ישראל והן בתודעה הלאומית במדינת ישראל. שינויים של התנועה במהלך השנים, חלק גדול מהם, ולכן החלטתי ברשותכם למקד את דבריי בהם. השינוי הראשון, הסובייקטיבי שלנו, אני מקווה שגם אפשר למדוד אותו אובייקטיבית, הוא שינוי תודעתי שקשור למודעות הנרכשת של החברה הישראלית לעובדה שהחברה הישראלית היא חברה חולה. חברה שמהרה קשה בדמות השחיתות פשטה בעברי גופה ומאיימת עליה להרכיבה ולחלותה. להזכיר, בתחילת דרכה של התנועה הייתה הכחשה מוחלטת לקיומה של תופעה זו. לחברה בישראל קשה היה להכיר בה ובעצם קיומה, ולכן רבים ראו בנו רואי שחורות, גוזמאים, רואי צל ערים כערים. יש כאלה שהרחיקו לכת וקראו לנו טהרנים, צדקנים, חברי כנופיית שלטון החוק ובעצם מה לא. היו גם אותם אלה אשר הוסיפו ואמרו, בסך הכל המדובר בעשב שוטה פה, עשב שוטה שם, אה ותו לא. אבל לאט לאט במעלה ההר, כאשר התאים הסרטניים של המהרה הקשה הזאת החלו להתפשט בגוף האומה, וכאשר בזכות האספקלריה שהתנועה העמידה באמצעות פעילות משפטית ופעילות מחאתית ענפה, נשקפה ונגלתה לצערי הרב ולצערם של עיני כל מציאות קורה דמעוד. מציאות שבה נשיא מדינה לשעבר מבלה מאחורי סורג ובריח, שראש ממשלה לשעבר מורשע באין ספור פרשיות וממתין להחלטה בערעורו. מציאות שבה בעת עוד שלושה ראשי ממשלה נחקרים ביחה. מציאות שבה שר פנים, שר אוצר, שר עבודה ורווחה, שר דתות, שני שרי משפטים, שר מדע, שר לאיכות סביבה, מורשעים ונשלחים לבושתנו לכלא. מציאות שבה שר ביטחון ומועמד לנשיאות לשעבר ממתין לתחילת משפטו. מציאות ששר תיירות וסגנית שר פנים ממתינים גם הם לתחילת משפטם. מציאות שבה אין ספור חברי כנסת, ראשי הערים ופרנסי ציבור בכל הדרגות מורשעים חדשות לבקרים ומורחקים מהעדה. מציאות שבה לצערנו הרב אנחנו רואים שלושה מפכלים ואין ספור ניצבים, נחקרים ומודחים מתפקידם. מציאות שבה רמטכ"ל לשעבר ממתין להחלטה באם להגיש נגדו כתב אישום אם לאו. כאשר כל אלה קורים, גבירותיי ורבותיי, ובנוסף לכל אלה קצרה היריעה מלהמשיך ולפרט, רק נזכיר בהבל פה את אותם אנשי עסקים וטייקונים מהמגזר השני, שגם הם חלק מהתופעה הסופנית הזאת. כשכל זה נחשף וכשכל זה הופך למסה בלתי נתפסת ובלתי נסבלת, ההכרה והמודעות הלאומית באיחור של שנים רבות מתחילות לחלחל ולהפנים שמדובר במחלה מפושטת. מתחילות להבין שהשחיתות היא סוג של סרטן בגוף האומה, סרטן שמהווה איום קיומי אסטרטגי על עצם עתידו של הבית השלישי. ההכרה והמודעות הלאומית קולטים לפתע שקשרי הון שלטון עיתון הם מופע של תאים סרטניים מזן אלים במיוחד, ולאחרונה ההכרה והמציאות הלאומית קולטים שהריכוזיות והמונופולים אשר מונעים באמצעות נכסי הציבור הן למעשה מופעים של מגה שחיתות והן למעשה האופל בהתגלמותו. מכובדיי, למרות שיושב כאן שר הביטחון, לפחות לטעמי, אף איום ביטחוני, בין אם המדובר באיראן ובין אם המדובר באימות ביטחוני מדיני אחר, לא יכריעו את עם ישראל. גם אף איום כלכלי או אף מפולת כלכלית לא יכריעו את העם היושב בציון. האיום האחד והיחיד שעלול להביא לחורבן הבית השלישי הוא האיום הנובע מהשחיקה והבליה הנורמטיבית, מהרכב שעולה המפורר ומביאיש את התשתית והמצע הערכי עליו מונחים ושעונים עד עניו של הבית השלישי.
מי שמיישיר את עיניו אל נוכח פני ההיסטוריה, מזהה על נקלה כי הגדולות שבאימפריות, הן בעת העתיקה, הן בימי הביניים והן בעת החדשה, קרסו כאשר השחיתות הרכיבה וגרמה לקריסתה של הסולידריות החברתית. החדשות הרעות מכובדיי, שכן, אנחנו חולים במחלה קשה וכרונית זאת, בנוסף החדשות היותר רעות שלאחרונה גידולי השחיתות הם לא חד-תאיים כפי שהורגלנו לחשוב, אלא רב-תאיים, לצערנו בכל פרשה שנחשפה לאחרונה, בין אם המדובר בפרשת הולילנד ובין אם המדובר בפרשת עיריית רמת גן ופרשת פאינה קירשנבוים ובפרשת מצ, עדים אנו לכך שעשרות רבות של אנשים מעורבים בפרשות אלה, משמע שחיתות מאורגנת, משמע שחיתות מתועסת. מאידך גיסא, החדשות הטובות הן שסוף סוף כולנו מכירים בעובדה שהמחלה הקשה והמפושטת הזאת היא קשה ומפושטת, ורובנו מבין שהעם הנבחר זקוק לחיטוי ולניקוי מעמיקים ויסודיים, להרבה כימותרפיה, הרבה רדיותרפיה, בכדי להבריא את הגוף החולה. ההכרה והפסקת ההכחשה שאנו בתנועה עדים להם במהלך הזמן והשנים, הם המקור לאופטימיות שלנו שבסוף ננצח, הם המקור לתקווה שבסופו של יום נבריא, ושתהליך ההבראה הזה רק יחזק אותנו כחברה וכאומה. השינוי השני שעליו אומר כמה מילים, הוא ההרתעה הציבורית שהתנועה הצליחה לייצר במהלך השנים. סוג של עוצמה אזרחית שרבים פקפקו שבכלל ניתן לבצע סוג של מהלך תודעתי הרתעתי כזה אל מול רשויות השלטון. שרבים לא האמינו כלל שאזרח קטן וחסר ישע או קומץ אזרחים חסרי משאבים מסוגלים לעמוד אל מול הפיל השלטוני הזה, עירום ועריה, להשאיר את מבטם אליו ולהיות יכולים לו. לפני כ-25 שנה, כששבתנו רעב לאחר התרגיל המסריח ודרשנו לשנות את שיטת הממשל במדינת ישראל, חלפה עברה לשיירת ראש הממשלה דאז מר יצחק שמיר על פני השופטים, והוא הפתיר והתריס כנגדנו, ואני מצטט, הכלבים ינבחו והשיירה תעבור. לשמחתי לא חלפו מספר שבועות עד שניצחנו בבג"ץ הראשון שהגשנו, בו הוחלט באופן תקדימי כי ההסכמים הקואליציוניים יחשפו לעיני הציבור ויונחו על שולחן הכנסת קודם לכינון הממשלה. החלטה שהביאה לחשיפת אותם הסכמים נועלים שחילקו את הקופה הציבורית בין שלל הבוזזים שעטו עליה בתקופתו. דבר אשר בסופו של יום רק הגביר והעצים את המחאה ואת הכעס הציבורי. אבל טוב מכך, גרם לממשלה להבין סוף סוף כי יש גם מצבים שבהם הכלבים לא רק ינבחו אלא גם ינשכו. ויש גם מצבים בהם הכלבים אף יצליחו לעצור את השיירה וימנעו ממנה להמשיך לכת. אוסיף ואציין כי במהלך השנים רבות תודות לשופטיו האמיצים של בית המשפט העליון שהכיר במעמד העותר הציבורי, ותודות למערכות אכיפת שלטון החוק בישראל אשר בעיקרן נועדו לאכוף את החוק והסדר עלינו האזרחים, אבל נרתמו לאכוף גם את החוק והסדר על השלטון ובשלטון וברשויות השלטון עצמו. תודות להם והודות לפעילות הרציפה והמתמדת של התנועה למען איכות השלטון, הצלחנו לייצר את אותה הרתעה אזרחית מיוחלת. הצלחנו להגיע לפוזיציה שבה אנחנו מהווים שחקן לגיטימי בכל משחק, והצלחנו להגיע למצב שבו אנו מבקשים לקבל, או שבו מבקשים לקבל את עמדותינו בנושאים רבים ומגוונים. מבחינתנו זה שינוי תפיסתי מרחיק לכת שקרה. והשינוי התודעתי השלישי שבו צפינו פעורי פה נרגשים ומוחמאים הוא התמיכה והמעורבות הציבורית בפעילות של התנועה של אזרחי ואזרחיות מדינת ישראל. נכון לרגע זה, גבירותיי ורבותיי, מצבת כוחותינו מעולם לא הייתה גדולה יותר ועל כך גאוותנו. לתנועה לידיעתכם יש למעלה מ-150,000 איש אשר תומכים ברשתות החברתיות. תודה. ישנם פוסטים שלנו שמגיעים למעלה מ-2 מיליון איש, דבר שמקנה לנו אופציה לייצר שיח ישיר עם החברה בישראל, שיח שפעמים רבות נמנע מאיתנו בתקשורת המסורתית, וזאת בגלל המלחמה והמאבק המתמשך שלנו בקשרי הון שלטון. לתנועה יש רשימת תפוצה שמונה למעלה מ-100,000 איש. מספר החברים הרשומים בתנועה הוא כ-50,000 איש ואישה. ואילו מספר החברים והחברות המשלמים מחבר מדי שנה בשנה נושק לכ-20,000 איש ואישה.
מספרים דמיוניים, אגב, בלי קבלני קולות, כן? אשר מקנים אין תמיכה מוסרית בפעילות התנועה ואין תמיכה כלכלית קריטית לפעילות זאת. אציין עוד בגאווה רבה כי כ-55% מתקציבה של התנועה מגיע מדמי חבר ומתרומות החברים. אני חושב שמיותר לציין שמספרים ועובדות אלה מציפים אין את העובדה כי התנועה הוא הארגון הגדול והמשמעותי ביותר בחברה האזרחית בישראל, ואין את העובדה שהתנועה היא הארגון היחיד שרוב תקציבו מגיע מכיסיו של חבריו, משמע יתירות מחשבתית, משמע עצמאות וחירות אזרחית. משמע שאת הכביסה המלוכלכת שלנו אנחנו מחפשים כאן בארץ באמצעות סבון כביסה ומסיר כתמים שנקנו בכספם של אזרחי ואזרחיות מדינת ישראל. ועל כך אמר שוב ווינסטון צ'רצ'יל, ואני מסתת, כשאני בחול אני משתדל לא להשמיץ ולא לבקר את הממשלה של ארצי, כשאני חוזר הביתה אני משלים את כל מה שהפסדתי. אז אנחנו עוקבים אחרי עמדתו. שינוי תודעתי ומחשבתי זה נותן הרבה תקווה לכך שהרוב הדומם והטוב החי בקרבנו מתעורר אט אט, שהרוב הערכי והאכפתי הזה יתפוס בסופו של יום את מוסרות המוסר, האתיקה, המנהל הציבורי התקין, ויחזיר את מדינת ישראל למסלול החלום של האבות המייסדים, שחלמו שתקום כאן חברת מופת שתשמש מודל לחיקוי לגויי העולם. התכנסנו אנו כאן היום, מכובדיי, בראש ובראשונה, להודות לאנשי מופת, אנשי מוסר ומנהל תקין, אנשים שמשרתים בקודש את החברה בישראל, בהגינות ובניקיון כפיים, נבחרת של החברה האזרחית, האלית שבאלית, אבירי ואבירות איכות השלטון, אותם נשים וגברים משרי דרך ההולכים בתלם ומשלמים ומשמשים כשליחי ופרנסי ציבור, שליחינו אנו. אנשים אשר לא גבה ליבם ואשר הצניעו לכת, אלה אשר משמשים מצפן ומצפון לחברה כולה והמוכחים שאפשר גם אחרת. אנשים אשר אנו, אזרחי המדינה, חייבים להם תודה. גם השנה בחרה התנועה לאיכות השלטון להפנות את אורות הזרקורים לנבחרת זו, נבחרת שתעלה ותבוא לבמה בדקות הקרובות. האנשים האלה הם התקווה הגדולה של העם היושב בציון. בורכנו בכם, תבורכו. לסיום, גבירותיי ורבותיי, לא ניתן יהיה לסיים את הדברים מבלי להזכיר שני אבירי איכות שלטון אשר ליווינו אותם לאחרונה אל בית עולמם. הראשון, כפי שכבר ראיתם, מורי ורבי, המאור הגדול ואלוף נעוריי, כבוד השופט מישאל חשין, שהיה המשנה לנשיא בית המשפט העליון, איש אשכולות, איש משפט וצדק, מהגדולים אשר ידע מדינת ישראל, מישה שהיה במשך שנים רבות יושב ראש ועדת אות אביר איכות השלטון, היה עמוד תווך של התנועה, מי שהיה אחד מגדולי הלוחמים בשחיתות, הן כפרקליט והן כשופט. המורשת הרוחנית של מישה וצוואתו של מישה נכתבה בעשרות פסקי דין, ואף במסמך המכונן האחרון שכתב, כאשר כבר היה על ערש דווי, מסמך שנכתב לכבוד אבירי התנועה ואבירות התנועה בשנה שעברה. וברשותכם אביא שלושה קטעים קצרים מצוואה רוחנית זו של מישה. הראשון הוא ציטוט בתוך ציטוט מתוך נאום הפרידה של מישה מבית המשפט העליון, בו הוא מצווה כך את אחיו השופטים, אומר כך: הילחמו בשחיתות בכל עוז, אל תניחו למלחמה יומם וליל, בנפשנו הדבר, בנפשה של המדינה, בנפשו של העם. נתבונן בכם מן החוץ, נשגיח עליכם מן החוץ, נגן עליכם, נשמח בשמחתכם ונעצב בעצבונכם, נלחם בעבורכם, בעבור בית המשפט העליון. והציטוטים השני והשלישי נכתבו כאמור לכבוד האבירים והאבירות, וכך אומר מישה לאותם חושפי שחיתויות: התבוננו באבירים השנה, התבוננו וראו, והרי כלימה תכסה את פנינו, וקרבנו הלא יתהפכו בתוכנו, בירותינו כחושפי שחיתויות באו עד פת לחם, אך באשר ידעו לעמוד על האמת, אמת שבלעדיה לא תיקון חברה בת קיימה. והנה חוצה להם, עולם כמנהגו נוהג, אלה בחרב ואלה בחנית,
אלה בשלמונים ואלה מתחת לגשר, זועקים לעזרה ומושיע עין, אך באשר לא ויתרו על ביאורה של מציאות מושחתת שנגלתה לעיניהם. כיצד זה לא תידד שנתנו, בירותינו, כי דרך רשעים צלחה, שלו כל בוגדי בגד. ולבסוף, כך הוא אומר, יקיריי, ואני משוכנע אשר הוא היה מפנה את אותם דברים ליקירים השנה, יקיריי אבירים ואבירות, אבירות ואבירים, בימינו אלה קשה. קשה היא הקריאה בעיתון ובאינטרנט, קשה היא הצפייה בטלוויזיה, קשה היא שמיעת החדשות, והרי קריאה ושמיעה אלו היו כאבנים הנוחתות עלינו מן השמיים ללא ערף. יצא אפוא הכל וירים מקצה הארץ עד קצה, עד כאן ולא עוד. ארמון פאר בנו לנו אבותינו, ושומה עלינו ליטול מטטים בידינו ולטטה את הזוהמה שבה אנו מבוססים. נטטה ונרון, סור החושך על השחור, סורה מפני האור. מי שאהוב שלנו נוח בשלום על משכבך, וינמו לך רגפי אדמת המולדת שאותה כה אהבת. אנו פרחי הכמורה אשר יצקנו מים על ידיך, מבטיחים כי צוואתך ומורשתך יהיו בעבורנו עמוד ענן יום ועמוד אש לילה, כפי שאהבת לומר. והשני הוא יוסי שריד, אביר איכות השלטון בקטגוריית הרשות המחוקקת לשנת 2004, שר החינוך והשר לאיכות הסביבה, לשעבר חבר כנסת רבות בשנים ומנהיג מפלגת מרץ. יוסי, זיכרונו לברכה, כידוע לכל היה איש של קצוות. יש מי שאהבו, יש מי שלא, יש מי שחלקו על דרכו ועל משנתו ויש מי שלא. אך דומה שגם גדולי מסתינה ומקטרגיו למדו לכבד אותו, אין על לקיון כפיו, אין על הגינותו ואין על צניותו. גם לי אישית שימש יוסי זיכרונו לברכה בר פלוגתא חריף בנושאים רבים, ולכן רציתי להביא מפרי עתו דברים שלפחות עליהם היינו תמימי דעים. וכך כתב יוסי ז"ל לאחר הרשעתו של ראש הממשלה לשעבר מר אהוד אולמרט בפרשת הולילנד, ואני מצטט: פוליטיקאי שומר נפשו חייב להחליט בראשית דרכו מה חשוב לו יותר בחייו, השליחות הציבורית שלו או המנעמים שהיא מציעה לבעליה. ואם לא החליט בעוד מועד, ואם לא העביר קו גבול ברור בין המותר לאסור, בין השחור ללבן ואפילו לאפור, האיש הזה מועד לפורענות, במוקדם או במאוחר. הוא קורא לעצמו בור ויפול בשחת עשה. לעולם לא חוסן, לעולם לא חסינות, ולא תמיד יענה מהספק או מליקוי מאורות של שופטים תמימים או מתממים בירושלים. יהי זכרו ברוך. אבקש לסיים בדברי תודה, אבקש להודות לחברי הנשיאות של התנועה ושל המכללה, לחברי הוועדים, המנהלים, להנהלות של התנועה ושל המכללה, כמו כן למנכ"לים, לאלי סולם, לדוקטור שחף גל, לכל אחד ואחד מחברי הצוות שעושים את מלאכתם נאמנה בכל עת וללא לאות. תודה מיוחדת לשני קיינן ולצוותה על הפקת הכנס ואירועי יום איכות השלטון. תודה לכם, אני מתנצל שוב על אורך דבריי, תהנו מהערב. תודה.